שמי רון פרגר, בן 23, אני גר בנתניה. הגעתי למסיבה בשעה 12 בלילה. עד השעה 4 בבוקר המסיבה כבר התחילה להתמלא בכמות מטורפת של אנשים. שתי במות ענקיות, שתי רחבות, אזור ענק של קנטות מתחת לעצים. ואנחנו פשוט נכנסים לתוך המסיבה ונהנים עד שאנחנו מגיעים לשעה 6 בבוקר ואנחנו רואים זריחה שעולה. ואנחנו רצים, ותוך כדי שאני רץ, אני קולט המון אנשים עומדים ומסתכלים על השמיים בצורה די מוזרה. חשבתי אולי זה זיקוקים, אולי זה משהו אחר, לא עלה בדעתי שזה בכלל טילים. ופה כבר הכל התחיל לקרות שנייה אחרי שנייה. המוזיקה נחבאת, עדף ובומים בלי סוף מעלינו. צועקים לנו המאבטחים והשוטרים שבאותו אירוע, צבע אדום, זה לא תרגיל, תשכבו על הרצפה, תשתתחו, תתפזרו, תתפצלו. נכנסים אל האוטו ומתחילים בעצם לנסוע דרך השטחים, לצאת מהאזור של המסיבה. כולם אחרינו, רכבים, אנשים רצים, כולם מנסים לצאת משם. וזה הרגע בעצם שאנחנו מבינים שיש טילים, ואנחנו צריכים לצאת מהעוטף לכיוון צפון. עוד לא היה לנו שום מידע אחר. אני מצליח להגיע לכביש, כביש 232, אני נוסע קילומטר וחצי, עד שאני שומע צרורות של יריות, ו2-3 רכבים מלפניי מוצאים את היד מהחלון ועושים לי תפרססו, יש פה מחבלים. אני באותו רגע, בלי לחשוב פעמיים, עושה פרסה עם אותם 2 רכבים שמלפניי, תוך כדי שאני רואה מלפניי שוטר עם פצעי ירי שכבר מתקדם לכיווננו ונוטש את הזירה, וגופות של המון אזרחים שפשוט שוכבים שם שהם נקלעו ראשונים. ואני ברגע הזה מפרסס וממשיך לנסוע בכביש לכיוון המסיבה. הם כבר הגיעו כוחות שיקפו אותנו משתי הכיוונים, ובעצם נוצר בכביש הזה פקק, פשוט מלכודת. אז זה הרגע שאנחנו בעצם מתחילים לרוץ לתוך השטחים עם כל העדר של החבר'ה מהמסיבה. אנחנו מצליחים להתגלץ' וליפול לתוך איזשהו נחל יבש, שבעצם עושה מין תעלה כזאת שאפשר להסתתר בה. פתאום התחילו גם לא רק פיצוצים של ירוטים, אלא פיצוצים גם של רכבים שירו בהם. ממש אחרי כמה דקות אנחנו נתקלים מאחורה, מחבלים שממש ירדו למטה וחיפשו אותנו. התחילו לירות על כל מי שהיה שם, ואנחנו התחלנו לרוץ בספרינט קדימה בלי להסתכל אחורה, תוך כדי שאנחנו שומעים את כל מי שמצידנו ומאחורינו צועק ונופל, ואנחנו פשוט רצים. זה הרגע שהתפצלנו. לי לא היה מושג איפה הם נמצאים, להם לא היה מושג איפה אני נמצא. וזה בעצם הרגע שאני מצליח לרוץ ולהיכנס לעוד מין ואדי כזה, בור. אנחנו שוכבים בתוך הוואדי, מתחת לענפים, ובעצם אנחנו 7 אנשים, שאף אחד לא מכיר אף אחד, וכולם פשוט שוכבים כמו גופות. וזה הרגע בעצם שהכמות של המחבלים מתחילה לעלות, ואנחנו שומעים את כל הצרורות, את כל היריות, ומבינים שבעצם כל מה שקורה הוא קורה ממש מעלינו, ואנחנו צריכים לשקף פה ולא לזוז. וזה מה שעשינו במשך 4.5 שעות. בסיטואציה הזאת אנחנו שומעים חבורה של בנות, הם היו שלישייה לדעתי, פשוט חולפות מעלינו, מנסות לברוח ככל הנראה לאוטו שלהם, ונתקלות במחבלים מלמעלה. הן צועקות, בבקשה, אנחנו מתחננות, לא עשינו כלום, מתחננות, צועקות את החיים שלהם, ותוך שנייה אנחנו שומעים 4 יריות, ופשוט שקט מוחלט. ושנייה אחרי זה אנחנו שומעים מישהו שיוצא מהבור שלו ומנסה לברוח אל האוטו. אנחנו שומעים אוטו שמצליח להניע, הוא מתקדם, הוא נוסע 2 מטר וחוטף ירייה, ואנחנו שומעים צפירה ארוכה. וככה עוד אוטו, ועוד שוטר, ועוד בנות שצועקות מתוך השיחים, אונסים אותי, תעזרו לי, ואין איך לעזור להם. אתה מסתתר ואתה בחוסר אונים מוחלט, ושנייה אחרי שאונסים אותה, יורים לה ירייה בתוך הראש, ואתה שומע שקט מוחלט, ואתה פשוט לא יכול לעשות כלום, אין לנו נשק, אנחנו חסרי אונים, אנחנו מסתתרים, ואנחנו בתוך כל התופת הזאת, ואנחנו שומעים מישהו שצועק לנו, יהודים, וממש כמה שניות לאחר מכן, יהודי או מישהו שהיה למעלה צועק, אם יש פה יהודים, מהר תצאו מהשיחים, תרוצו למעלה, הגיע לפה חילוץ, תרוצו. אנחנו יוצאים מתוך העץ הזה, מתחילים לרוץ את ההר הזה. עמית שהייתה לידי כבר הייתה באפס כוחות, היא פשוט נעצרה, ומשכתי אותה למעלה, זרקתי אותה בתוך האוטו, ופתאום אני קולט
את כל השטח אש שנמצא מעלינו, ואני רואה מולי בן אדם בגיל 50, עומד עם מדי צה"ל, בלי נשק, בלי דרגות, בלי כתפיות, בלי כלום. מלאך משמיים שפשוט הגיע, והוא הגיע עם האוטו שלו הפרטי, והוא פשוט מעמיס 9-10 אנשים בתוך האוטו הזה, כולל אותי, בזכות הבן אדם הזה שקוראים לו ליאון בר, שלצערי הוא נהרג. בזכותו אני יושב כאן. מה שקרה פה זה אכזריות וקנה מידה שאף אחד לא הכיר אותו. אי אפשר להכחיש דבר כזה, אי אפשר. זה אנשים בגיל שלי, בגילאים שלנו. זה דור שלם שמחקו המון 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 אנשים שלא זכו ולא יזכו להקים משפחה או בית, וזה פשוט הזוי.